שלום לכולם, היום נלמד על מכשיר מסוג סמסונג גלקסי טאב 7510 החדש. כפי שאתם רואים, המכשיר מאוד דק, גדול, הוא 10.1 אינץ', יותר גדול מאייפד 1 ואייפד 2. המכשיר בא עם מצלמה באיכות מאוד גבוהה, ולידה יש את הפלאש מובנה. עכשיו אנחנו נדליק את המכשיר ונפתח אותו. היום אנחנו נלמד אתכם כמה דברים שמי שיש לו טאבלט סמסונג גלקסי טאב צריך לדעת. לוחצים על תפריט יישומים, גלריה, ונכנסים לתמונות. בוחרים תמונה. אני למשל אבחר את התמונה הזאתי. יש פה ציפורים, תוכים. עכשיו אנחנו נלמד אתכם איך להגדיל. יש שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, להקליק פעמיים על המסך במהירות. שנייה. והנה, רואים את התוכי מיותר קרוב. עכשיו יש עוד אפשרות, לשים את שתי האצבעות על המסך וכמו לפתוח. ואם רוצים להחזיר איך שהיה, לאותו דבר כמו לסגור. במכשיר יש כ-400 מיליון צבעים. אנחנו נלמד אתכם עכשיו איך להוריד משחקים ממרקט. שנייה, אני אראה לכם. לוחצים על המרקט. פה היישומים בתשלום הפופולריים ביותר. כפי שאתם רואים, יש את המחיר של המשחק. ופה יש משחקים שהם ללא תשלום. כמו שאתם רואים, ללא תשלום רשום. עכשיו אני אראה לכם איך מורידים משחקים. למשל אני אראה לכם טולקינג טום קט טו פרי. לוחצים על, בהתחלה יש לכם אורד, ואז יש לכם קבל ואורד, ואז אתם פשוט מורידים. הנה המשחק, בסוף אתם לוחצים על הפתח, וזה יכול לתת לכם משחק. הנה אני אראה לכם עכשיו, לוחצים על המשחק. לא הדינג, טוען, צריך להמתין. אנחנו נלך למשחק אחר שאפשר כבר להפעיל. נבחר בפרוט נינג'ה, משחק מאוד פופולרי, רובם מכירים. ננמיך במקשים של ההנמכה והגבהה. לוחצים על ניו גיים ואיפה שאתם רוצים ופשוט משחקים. עכשיו אנחנו נסביר לכם איך יוצרים תיקיות, או איך מוסיפים משחקים או אפליקציות לתיקיות. מורידים, נכנסים למרקט ורושמים פולדר אורגזינר. הנה, רשום כבר. טוען. רגע, שנייה. פולדר אורגזינר. לוחצים על זה. כמו שאתם רואים, יש לכם פה פולדר אורגזינר. אצלי זה כבר מותקן. זה ללא תשלום. תבחרו את של ללא תשלום. יוצאים. לוחצים תפריט יישומים. נכנסים לזה. רק שאצלי, אני עשיתי כבר תיקייה. אצלכם זה יהיה בחוץ, כאן, על מסך הבית. עכשיו אתה רוצה לא לקרוא לזה. שמתי את זה בכלי עזר. לוחצים follow the Orgaziner light. לוחצים. עכשיו אני אראה לכם איך אני מכניס את החתול תום לתוך תיקייה של משחקים. לוחץ על apps. יש לי פה רגע, אני אראה לכם את המשחק הזה. הנה, יש פה טולקינג טום 2. הנה, אתם רואים למטה, כאן, הנה. אני לוחץ על זה,
ופה בצד יש לכם משחקים. אני יצרתי את התיקייה של המשחקים, לוחץ משחקים ולוחץ על החץ. ואז אני לוחץ על המשחק, כאילו על המשחק פה, אחר כך המשחקים, ואז פה אני מאשר את זה, יוצא. יש לי את התיקייה פה של המשחקים, ורגע אני אראה לכם, הנה המשחק, טולקינג תום, פרי 2. עכשיו אני יכול גם להסיר את זה מפה, הסרתי, וזה עדיין נשמר לי. עכשיו אני אסביר לכם גם איך אני מחליף את השעה לשעה מיוחדת. אני אראה לכם, אתם נכנסים שוב למרקט, רושמים קלוק, ומוסיפים לזה, קלוק, ומוסיפים לזה את האות Q. מחפשים, טוען עכשיו, רגע, זה טוען, אין לי חיבור פשוט. כשאתם מורידים את זה, זה נראה ככה. אתם בוחרים לעשות את זה איך שאתם רוצים. התוכנה נראית ככה, הנה זה, פה, הנה קלוק Q. לוחצים על זה, בוחרים מה שאתם רוצים, קלוק פונט. אני בחרתי את דסטרוס טובם. אני יכול גם לעשות דט, רטל, שינה את השעה לצורה כזאתי. הנה 7:31, 7:37. פה אפשר לעשות גם good time, שזה כמעט רגיל. אני גם יכול לעשות שלא יהיה לי את התאריך. אני אראה לכם איך אני מוחק את זה. שנייה. רגע, אני פשוט לא מוצא את זה עכשיו. הנה, לוחצים על show date וזה מוחק. אני רוצה את זה, את התאריך, זה גם AM ו-PM שירשום לי, ושיהיה לי הכל. אני אחזיר מה שהיה לי לדסטרוס טובם, וזהו, תודה שצפיתם. אני אראה לכם עוד סרטונים בהמשך.